ב-1979, כיתה שלמה של ילדים מוכשרים נעלמה ללא עקבות. זוג צעיר ומאוהב נעדר מאז סוף שנות ה-60. צ'ומפי ואנג'ה נראו לאחרונה ב-1983 בחצר ביתם, ו-22 שנה אחרי, החיפושים עדיין נמשכים אחרי משפחת ספרה. ציפופוטם. הוט VOD שמח לבשר לכם שכולם נמצאו בריאים ושלמים. איזה כיף! ואתם מוזמנים לראות אותם בכל זמן שתרצו. גם זה יכול לקרות. מה? התוכניות הגדולות של הערוץ הראשון, עכשיו בתוכניות מהערוצים.